היי, שלום. אז אני מיכאל, ואני נולדתי במוסקבה, של ברית המועצות לשעבר, שלא קיימת יותר, שהיא מקום די מדהים וניסיוני, וטרמנטלי, ואוטוריטרי, וקשה. במקום הזה לא עשו ברית מילה, כי זה לא היה חוקי כמו ששמענו. אז בשנות ה-80, הם עשו כל מיני תהליכים ניסיוניים עם כלכלה, נגמר נקניק. כשנגמר נקניק, הרואים שלי אמרו, אנחנו לא מוכנים לגנוב נקניק, אנחנו הולכים למקום שבו יש נקניק. אז הם עוזרו אותי, ועוד את עצמם, מכרו את הנכסים והנדל"ן במוסקבה, שזה לא שפוי בעליל, ועברו לישראל. פה נחתנו, והיה נחיתה מאוד מאוד קלה, אצל בן דוד של סבא שלי. והוא פשוט פינה את הדירה, והיינו שם שנה. הוא גר איפה שהוא בסבלט, אני יודע. אבל אנחנו היינו בדירה שלו ברמת גן, אימא שלי התפלצה ברמת גן, כי זה מקום מכוער מאוד, ביחס למוסקבה. ונחתנו באוגוסט, מה שאומר שבספטמבר כבר הייתי בגן חובה. בגן החובה לא דיברו רוסית, וזה היה מבלבל מאוד. ואני רוצה שתשמעו את המילה מבלבל, זה סימן בלבול להיות בן שש בישראל. השפה לא הייתה מדוברת, אבל תוך שלושה חודשים מצאתי עצמי בבית חולים, איפה שעשו לי ברית מילה, כי ההורים שלי החליטו שכדאי. מזג האוויר פה היה מוזר, הלבוש היה מוזר, התנהגות המוזר, האיום הקיומי היה מוזר, מבחינת מפרצת המוזרה, הגירויים היו חסרי פשר לחלוטין ביחס למוסקבה הקרה. אבל ההורים שלי אמרו להם שכדאי לעשות ברית מילה כי יש כאן קדחת ויהיה דלקות, כי חם, וברוסיה לא חם, אז צריך לחתוך. וגם בן דוד של סבא שלי אמר לו, תשמעו, התעללו בו בצבא, כי הוא לא חתוך. ואז הם אמרו, אנחנו רוצים לשמוע על הבן שלנו שלא התעללו בו בצבא. אז מצאתי עצמי בדרך לבית חולים כלשהו בישראל בגיל 6, אני לא יודע את השפה בכלל, ואני מגיע ויש שם סוללה של ילדים כמוני. אומרים את זה פשוט מלא מלא ילדים רוסים, והרואים שלי כזה אמרו לי עכשיו בדיעבד, כן, כל החברים מהאולפן באו גם עם הילדים שלהם. אז כל הרוסים מהאולפן באו לחתוך. לא רוצים להיות שונים, חלילה, אנחנו רוסים. הם טוענים שהם אמרו לי על זה, שהולכים לעשות ניתוח קטן, אני לא זוכר את זה, איזה שקל. לאחר שהיה המיון בבית מלון, הגעתי למחלקה והתנה לי מיטה, נתנו לי מיטה לשכב עליה, ואני חשבתי, אדיר, יש לי מיטה נוספת, ואז נכנסתי לחדר ניתוח, וזה היה פאקינג מדהים, כי אני רוסי, ואני אוהב טכנולוגיה, והיה שם מלא טכנולוגיה. היה שם מסכים, והיה שם חיוות, והיה שם נורות, והיה שם מישהו שעושים ביפ. זה היה אדיר. ואמרו לי, אמרתי כאילו אני יכול להסתכל על הציוד, וכזה בזמן שמפשיטים אותי ועושים את זה. אמרו לי, בטח ילד, לא שאתה יכול להסתכל על הציוד, רק אנחנו נזריק לך משהו קטן ותספור עד 5, ואז תראה מה שאתה רוצה. מה אני סופר כזה? 5, 4, 3, חושך. ואז היא מתעוררת, ואני לא בחדר ניתוח, איך הגעתי לפה? ואז אני כזה, היי, אמא, למה את כזאת שמחה שאני חי? אני כזה, אני שמחה שאתה חי פשוט. ואני הייתי כזה, איפה החדר ניתוח, אמא? אני אוהב טכנולוגיה. והיא כזה, אני יודע, אקח אותך חדר ניתוח, מה שתרצה. ואני הייתי כזה, אוקיי, בואו נלך לראות אותו. למה לא יכול לעמוד? כואב לי נורא. חתכו אותי. אוקיי, זה מבלבל. למה עושים את זה בישראל? כי זה מה שעושים בישראל. לא הספקתי לבחון את חדר הניתוח, ביקשתי לחזור, הרגיזו אותי שלא חזרתי מיד. וכשעמדתי ואמרו לי שהולכים לחדר הניתוח, אני הבנתי שסיממו אותי, חתכו אותי, והכל חבוש. זו הפתעה רעה. לא הבנתי למה זה קרה, באמת שלא הבנתי למה כזה קרה, אבל זה מה שעושים פה בישראל. והלכתי לחדר ניתוח, וזה לא היה מלהיב בכלל, כי כבר לא הייתי סייקט. ביקשתי ללכת להשתין קצת, ולא הצלחתי.
כי נורא כואב להשתים כשחתכו לך את הזין. הייתי בתא שירותים איזה שעה, ולא יכולתי לשחרר טיפה. חזרנו הביתה, אני בכיתי, היה לא נעים. ובמשך שלושה ימים טבלו אותי באמבט ירוק, או כתום, משהו כימי כזה, כדי שכל הנפיחות תרד וכדי שהדבר הזה יהיה מחוטא. ואיפשהו שם בשלושה ימים האלה אני השתנתי קצת. זה היה כואב מאוד. והחוויה הזו, שברית מילה בהפתעה, כי זה מה שעושים פה כדי שלא יתעלו בך בצבא, היא הצטרפה למלחמת המפרץ שקרתה בלפסקדים, והצטרפה לאינתיפאדה וכל שקית ברחוב מתפוצצת, על פניו. אבל אני אותו יהודי היום, ותודה לסל הקליטה.